גם ביממה השלישית של המלחמה נמשכו הקרבות עם מחבלים בתוך שטח ישראל. בגבים, בכפר עזה, בנירים, אלומים, בקיבוץ בערי, באזור זיקים ובמקומות נוספים. אנחנו מטילים מצור מוחלט על העיר עזה. אין חשמל, אין מזון, אין מים, אין דלק. הכל סגור. אנחנו נלחמים בחיות אדם ואנחנו נוהגים בהתאם. ומהיום התעצמה גם המתיחות בגבול הצפוני. זה התחיל בשעות הצהריים בירי פיצצות מרגמה לעבר יישובים ברכס רמים, ואחר כך שתי תקריות של מחבלים שחדרו לשטח ישראל. כוחותינו ניהלו חילופי אש עם המחבלים ופגעו בכמה מהם, אחרים נמלטו חזרה. צהל תקף מטרות במרחב הגבול, כולל מטרות של חיזבאללה, שמצידו הכחיש מעורבות בחדירות לישראל. שאלה מה היה הקצב ומה היו התגובות, מה היו התגובות על התגובות, אבל מבחינתי אני אומר חשוב להבין, האירוע התחיל. בחזרה לדרום, חיל האוויר תקף ביממה האחרונה מאות מטרות ברחבי רצועת עזה. דובר צהל הבטיח סבב תקיפות חדש בכל 4 שעות. ארגון המרחב הוא המשימה המרכזית להיום, על מנת שלא תהיה חדירה של מחבלים לשטח מדינת ישראל. אנחנו בגיוס מילואים רחב מאוד. הגענו ל-300,000 אנשי מילואים בתוך 48 שעות. בצהל מעריכים כי במהלך יום שבת חדרו לישראל בין 800 ל-1,000 מחבלים מכ-80 פרצות בגדר. הם תקפו 20 יישובים ו-11 בסיסים. הרכב הפז'ו תיקל, 2 מחבלים מחוסנים ברכב, הרכב היה עם צ'קלקה עליו, נראה על פניו שזה מחבלים בוודאות, יש להם קלאצ'ים, שניהם חוסלו בוודאות. מאז צהל עדיין לא מצליח להדוף לחלוטין את המתקפה ולהעביר את שדה הקרב לשטח האויב. אך ההנחה שאין בני ערובה בידי מחבלים ושצהל שולט ביישובים הישראלים. היום אנחנו בעצם מסיימים את השלב האחרון מבחינתנו בחלק הזה, שזה לוודא שסיימנו באמת לסרוק ושאין לנו יותר חללים בתוך היישוב שפספסנו, ושבאמת כולם מגיעים לקבורה כמו שצריך. ירי הרקטות נמשך כל היום. בצהריים מתח לאזור ירושלים ומתח לאזור נתב"ג. ההמראות והנחיתות נעצרו לזמן קצר. באשדוד ובאשקלון כמה פצועים מנפילות, בהם 2 קשה ואחד אנוש. ארנון מאשדוד הסתתר מאחורי מכונית וניצל מפגיעה ישירה. זה היה פתע, כאילו, לא ציפיתי שזה ייפול פה. אני רציתי לברוח מרסיסים בכלל. במקרה החלקתי, ואז נפלתי שם מאחור. במתח נוסף לירושלים וסביבתה פגעו רקטות בביתר עילית ובהר אדר. כמה אזרחים נפצעו קשה. בהר הרצל נשמעה אזעקה תוך כדי הלווייתו של החייל נתנאל יאן, גם מלווים נשכבו על האדמה. באזור אשקלון נתפסו 4 חשודים כמחבלים מעזה על ידי אזרחים ושוטרים. אחד האזרחים הוא נהג המונית יוסי כהן. תפסנו 4 מחבלים, על אחד אני שומר. אנחנו מספיק חזרניקים, איתנים, מוקדים כרגע במשימה שנשארה לנו פה לתאר את השטח ולשמור על התושבים. ניתן לצהל לנצח בשטח, אנחנו בינתיים פה צריכים לשמור על האזרחים. אנשי זקה נערכו היום להיכנס לקיבוץ בערים. ממדי הטרגדיה בקיבוץ צפויים להתברר בקרוב.